שלום וברכה, תופים יקרים. יש לאדם לפעמים קצת פליטות פה. לפעמים זה בא מגאווה, לפעמים זה בא ממקומות אחרים. כשאדם מרגיש כוחי ועוצם ידי, לא משנה מאיזה סיבה שהיא, אם בתפקיד חשוב, אם זה מהעושר שלו, מכל דבר אחר. היה יהודי אחד שקראו לו יעקב קליפה. לפני כמה מאות שנים, הוא היה יהודי אמיץ ביותר, עשיר גדול, מקורב למלכות. הוא היה עובר ברגע שהוא היה עובר ברחוב היהודי, איפה שגרים אחים שלו היהודים, כולם היו מפנים לו את הדרך. לא מכבוד, הם מכבדים אותו כי היו מפחדים ממנו. הוא היה איש כעסן, רגזן, שמישהו יעיז לאמר את פיו חלילה, הוא רק, אף אחד לא רוצה להיכנס אותו לאיומות, כולם מנמיכים, עושים לו את הכבוד שלו וברוכים, אבל לא באמת שמכבדים אותו מאהבה. לא רוצים בקרבתו. אותו יהודי שנמצא בשיא כוחו, עשיר בקנה מידה עולמי, היה מקורב למלכות כמו שאמרנו, יום אחד הוא יושב במשרד שלו ומגיע השליח של המלך. מגיע, נמצא בכניסה לבית, השליח, המלך, בוודאי שהוא מיד נכנס למעלה, הוא יושב עם הגביר ואומר לו, כן, מה אפשר לעזור? הוא מביא לו מכתב מהמלך, הוא מסתכל לו מכתב. כבוד ידידי היקר, אני אשמח להלוואה של 100,000 לירות דינרי זהב. 100,000 לירות זהב. סכום מטורף. הגביר מסתכל במכתב ורואה שהמלך מבקש ממנו 100,000 דינרי זהב. מה? אני אתן לו 100,000 דינרי זהב? בשביל מה? בשביל איזה ריבית זרומה שהוא נותן לי פה? בחיים לא. הוא אומר לשליח, תקשיב לי טוב, תגיד למלך שאני מאוד מחבב אותו, אבל אני צריך את הכסף הזה בשביל העסקים שלי, אני מתנצל. סכום גדול מאוד. אומר תודה רבה, יוצא והולך לארמון. המלך שומע את זה, לוקח מכתב וכותב לו שם בתחנונים. אני מתחנן אליך, אני צריך את הכסף ודחוף, בעזרת השם, הוא לא כתב בעזרת השם, כן, אבל אני אחזיר לך את זה ובוודאי יום אחד תצטרך אותי, אני לא אשכח אותך. הוא עוד פעם השליח, מגיע אליו, אומר לו, מה אתה רוצה עוד זו פעם? הוא בא מראה לו את זה, אומר לו, תגיד לו שאני לא מוכן לתת לו את הכסף הזה, ואני מבקש בך, אל תטריד אותי יותר, ואני לא נותן את הכסף שלי, כזה סכום בשביל איזה כמה גרושים. הבנת? תודה. הוא יוצא משם, והוא בא למלך ונותן לו גם איך שהוא הגיב לו. הוא אומר, מה? ככה הוא מדבר אליי? בסדר גמור. אני אטפל בו כבר בדרכים שיש למלאכים. הוא לוקח אגרת וכותב, עונשו של הגביר, יעקב קליפה, זה שדיבר בחוצפה אל המלך, תיקרת לשונו, ויוחרם כל כספו למלכות. אבל הגזר דין יבוצע בעוד שנה. למה? כי הוא אמר שאין לו זמן והוא עסוק בעסקים שלו. אז חליל, אני לא רוצה להפריע לו. אז יש לו שנה להתעסק בעסקים שלו, ובעוד שנה בדיוק יקרת לשונו וכל כספו יוחרם למלכות. המלך גומר לכתוב את האיגרת ונותן את זה לשליח שיקח את זה לגביר. הוא מגיע לגביר, נותן לו את האיגרת והולך. היה גביר יושב, אומר, עוד פעם הוא הגיע לפה זה? אבל הפעם הוא פותח את האיגרת וכולו מחוויר, נהיה לבן. מסתכל באיגרת, הוא מתחיל לבכות. הוא אומר, איזה טיפש הייתי! מה, עם מי אני חושב שאני מתעסק? עם מלך? מיד הוא יצא מהמוזה שלו, מהלשכה שלו, והוא הולך לכיוון הבית, כולו בוכה, מגיע לביתו אשתו, מה קרה לך? מספר הכל, מה, תגיד, אתה נורמלי, אתה לא רוצה להפסיק עם הגאווה שלך, תראה? זהו, הלך הלשון, הלך הכסף, נגמר הסיפור שלך. אבל עכשיו מה יהיה? הוא מסכן, לא יודע מה לעשות, אין מי לעשות. מה שהמלך כתב, אין תנא עשה, אין להשיב, נגמר, אין לשלוח, אין אף אחד. המלך חתם בטבעת המלך, נגמר הסיפור. הוא הבין כמה הוא טעה. הוא הבין כמה הוא זלזל, כמה הוא צריך להנמיך, להיות שפל. אחרי כמה חודשים מגיע בשורה משמחת. מה קרה? המלך מת באופן פתאומי. והבן של המלך, שהוא היורש בעצם, הולך להחליף את האבא או להיות המלך, היה לו קשרים אדוקים עם אותו גביר יעקב קליפה. אומר עכשיו, זו הזדמנות ברגע שמכתירים אותו, ללכת אליו, להתחנן על חיי ולבקש סליחה. באמת, בזמן ההכתרה, מיד אחרי הוא נכנס אליו, או ידידי, יעקב היקר, מה שלומך? וואי, איך אני שמח, אחי המלך. ומברך אותו, מברך אותו, ואז הוא נופל על רגליו, אומר לו, אתה יודע מה אבא שלך? איזה גזר דין, אני מבקש סליחה, אני טעיתי בלשוני, הייתי לחוץ, הייתי פה, אני מבקש ממך, תמחה לי, תסלח לי, אני מתחנן אליך.
אמר, תקשיב לי טוב, אני לא יכול להפיר את... אבל אני אומר לך, אתה מכיר אותי באופן אישי. אתה יודע, זה פליטת פה, אני מתחנן אליך. טוב, אני מסכים, בסדר. ביטל לו גם את העונש של לחתוך את הלשון וגם את הכסף. הוא הלך לבית שלו, איזה שמחה, איזה עושר. אבל מדוענו נשאר עם אותו מידות לצערנו. אחרי תקופה, רבני הקהילה הגיעו לאותו גביר, יושבים אצלו בבית, והוא מהגאווה שלו עושה טובה שהוא מתייחס אליהם בכלל, עד שהרב שאמר ראה את זה והתחיל להגיד לו, אדוני, בבקשה, תכבד את המעמד, תתנהג בכבוד לרבנים. את אפשר להפסיק כבר לזה, תגירו לעניין, ככה בזלזול. היה תמיד חכם עצום שם, לא זוכר את שמו, וראו שככה קמו ויצאו. למחרת בבוקר, הוא מקבל איגרת מהמלך, תבוא אליי מיד. וואי וואי, מה קרה עכשיו? המלך יורש העצר קורא לו ואומר, תשמע, אמא שלי, המלכה, באה אליי ואמרה, אתה לא מתבייש? היום הבוקר היא באה אליי. אבא שלך נותן גזירה למישהו כי הוא התנהג לא בכבוד, ואתה לוקח את הצוואה שלו וככה משמיד אותה? אין לך בושה? תשמע, אמא צודקת, אני מתנצל, אני אמרתי לך שאני מבטל את זה, אבל אני חייב... אני לא אתן לך את כל העונש, את החתיך לחתוך את הלשון אני מוכר לך, אבל כל הרכוש בתאריך הנקוב שאבא נתן, אתה מחויב להחזיר הכל למלכות. מצטער, אדוני. תוציא אותו בבקשה. הוא עוד פעם הולך, והפעם הוא מבין שזה נגמר, לפחות הלשון נשארה. ואז הוא הולך מיד לבית מדרש של הרב ומכה סליחה ואומר, אני מבקש סליחה, תמחה לי. אני יודע שהעונש עכשיו שהוא קיבל זה בגלל זה, שאדם מרגיש כוחי ועוצם ידי. הוא מבקש שהרב ייתן לו, ימצא לו איזה מקצוע, משהו שלא יבייש אותו, שהוא יהיה נתמך בידי הקהילה באיזה משכורת תנועה, שרק שהוא יחיה, שלא יצטרך לקבץ נדבות. וככה דאגו לו, הוא הלך וישב כולם בבית מדרש, והבין שהטעות שלו זה הלשון. לפעמים אדם מתבטא בלשונו בצורה לא יפה, בצורה יומרנית. מי אתה בכלל? מי שם אותך שר ושותפת? מי שם אותך בתפקיד הזה? היום אתה בתפקיד הזה, מחר אתה יכול להיות במקום הנמוך ביותר. ישנם כאלה פוליטיקאים שנמצאים בתפקידים בכירים. יום אחרי הבחירות, אפילו אנשים שהיו במעמד של ראש עיר, של שרים, של חברי כנסת, יום אחרי שהם לא נמצאים בפנים במעמד שלהם, אתה לא מבין שעכשיו כולם מראים לך ובאים לקראתך בגלל שהם צריכים אותך? אבל יום אחרי שאדם יוצא לרחוב, הוא כבר לא חבר כנסת, לא שר, לא ראש עיר, לא משנה באיזה מעמד שהוא. אף אחד לא מתייחס אליו בכלל. אדם צריך לדעת שיום יבוא ואתה תצטרך גם אחרים. אתה צריך לדעת לדבר לכולם בשפה יפה, במיוחד לגדולי תורה, במיוחד אנשים תלמידי חכמים, שהשם ישמור מה כתוב שמי שמדבר אליהם בצורה שלא מתאימה. כל אחד צריך להתחזק, לדבר בכולם בצורה נעימה, במילים יפות, לא בבוטות, לא בגאווה. אני רצון שנזכה להתחזק בדבר הזה, ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה בקרוב. אמן, כן יהי רצון.